שלום לכולכם, וקודם כל שלום לך, ידידי רפי איתן, אחד מהאנשים שפעלו יותר מכל למען עם ישראל, מדינת ישראל וביטחון ישראל. אני רוצה לברך אותך ולברך אתכם, גם בשם הממשלה וגם בשם העם. אנחנו מקדמים בברכה, ואני גם מביע את תמיכתי במיזם הארט-לב, שהוא פרויקט פיצויים עבור נכסים מתקופת השואה. התוכנית הזאת יוצאת לפועל בשיתוף הסוכנות היהודית. בראשות נתן שרנסקי, וכמובן המשרד לאזרחים ותיקים. התוכנית היא יוזמה מבורכת וחשובה, שמבטיחה שסוף סוף נשיג את הצדק, אותו צדק שנשלל זמן רב מדי מקורבנות השואה ויורשיהם. התוכנית מציבה בפני העולם הזדמנות ליישם את האחריות האנושית כלפי אלה שסברו ייסורי תופת בתוקפת השואה. המניעה של הזכות שלהם על רכושם כמוה כמניעת העקרונות הבסיסיים ביותר של צדק, וכיהודים וכהעם שסבל את הסבל הזה. אסור לנו לאפשר אי צדק כזה. פרויקט הארט אבל נלחם גם נגד השעון, כי בכל שבוע נפטרים עוד ועוד ניצולים שלוקחים עימם את העדויות המדויקות והמוחלטות ביותר, שבעזרתן ניתן לזהות את היקף פשעי הנאצים. וככל שחולף הזמן, המאמצים להחזרת הרכוש שנגנב הופכים לקשים יותר. זכורות לי תמונות של הניצולים שחזרו לבתיהם, שרוקנו מתכולתם וחשבונות הבנק שלהם שנבזזו, הם פשוט מצאו שבר מוחלט, לא רק שסבלו את הסבר הנורא במחנות או ביערות, הם חזרו לריק מוחלט. ותמונות אלו חייבות להניא אותנו לפעול מיד ובנחישות בנקודת הזמן החשובה הזאת, בשעה ה-12. המשימה של ארטי היא איפה משימה חשובה לכל ידידי העם היהודי ולכל מי שרודף צדק ומי שדוגל בחמלה, לא רק בארץ, ברחבי העולם. כעם שמחויב לצדק, חובה עלינו להדגיש את חשיבותו של פרויקט זה. ידידיי, אנחנו יודעים, ואני גם יודע, שחייהם של מיליוני קורבנות השואה עבדו לעולם, ותרומתם הפוטנציאלית האדירה לאנושות וגם לעם שלנו. לעולם לא תתממש. מי יודע איך הייתה נראית ההיסטוריה של העם היהודי עם החזון של הרצל לעלות הנה מיליוני יהודים מיד עם קריסת האימפריה הטורקית שהוא חזה בדייקנות, מי יודע כיצד היה נראה. דבר אחד בטוח, לא הייתה מתרחשת שואה. אז שילמנו מחיר עצום, אין להשיב את מה שאבד. אבל אסור שההבנה הזאת תעמוד בדרכנו מלפעול להשבת הרכוש שנגנב. בתקופה השחורה ביותר בהיסטוריה המודרנית. אני רוצה לשוב ולשבח את עמיתי שבזכותם קם המפעל הזה, ואני מאחל לפרויקט הארט הצלחה בחודשים הקרובים ובשנים הקרובות. שאו ברכה, הרבה הצלחה. אתם עושים דבר מאוד חשוב, מאוד צודק.